With the world's largest investment network, eToro connects you to the best global traders in the market. אחרי פייסבוק, טוויטר ולינקדאין, הכירו את eToro, רשת חברתית למשקיעים פיננסיים. פיתחנו רשת השקעות חברתית שבעצם מאפשרת לכל בן אדם לפתוח את החשבון השקעות שלו, וכל פעם שהוא עושה השקעה לספר לכולם על ההשקעות שלו האמיתיות שהוא עושה בכל רגע נתון, ומאפשר לכל השלוש מיליון לקוחות שלנו בעצם לראות מה כולם עושים בכל רגע נתון וגם להעתיק אותם, ככה שאם אתה רואה מישהו מאוד מעניין אתה פשוט יכול להשקיע בו, לשים עליו כסף ולהעתיק את כל הפעולות שלו מעכשיו והלאה. ומה זה נתן לי כמשקיע האפשרות אותי לחשוף את תיק ההשקעות שלי ושכולם ידעו מה אני עושה בכל רגע נתון? זה אלמנט חברתי של הרשת, זאת אומרת, רוב האנשים שבאמת רוצים לשתף, הם רוצים לשתף כדי לקבל פידבק מהקהילה, כדי לראות מה אנשים אומרים על ההשקעות שלהם. אנחנו גם משלמים לאנשים על בסיס כמה אנשים מעתיקים אותם. אז הלקוחות הכי טובים בפלטפורמה שלנו מעתיקים אותם אלפי אנשים, והם מקבלים אלפי דולרים בחודש. עכשיו, כל ההשקעה היא על כסף אמיתי, איך זה עובד? בעצם כל בן אדם שפותח חשבון, רוב הלקוחות שלנו היום פותחים ממש חשבון עם פייסבוק קונקט, יכול גם לנהל השקעות מדומות, הוא מקבל אוטומטית 10,000 דולר מדומים, וגם לנהל את ההשקעות בכסף אמיתי. הכל מאוד מאוד פשוט, זאת אומרת, לקנות מניה של גוגל אפשר לקנות ב-50 דולר ולא ב-1,000 דולר של המניה. אתה פשוט בוחר את המניה, אתה בוחר את הסכום ואתה מקליד פרטי כרטיס אשראי. ובתור דוגמה שהשקנו לפני קצת יותר משבוע את ההנפקה של טוויטר, אז ביום הראשון, ביום המסחר הראשון בעצם של טוויטר, כבר הגיעו אלפי אנשים ממש לקנות את המניה של טוויטר. ומה קורה מאחורי הקלעים מהרגע שנחצתי על קנה מניה? אנחנו בעצם בית השקעות גלובלי, יש לנו רגולציה באנגליה, ובעצם מתנהלים כבית השקעות. פיתחנו את הטכנולוגיה שברגע שבן אדם קונה אצלנו את המניה, אנחנו מסתכלים על כמה אנשים עוקבים אחריו ומעתיקים אותו, ואנחנו בעצם הולכים לשווקים וקונים בעבורם את המניה, ומחלקים את זה בתוך התיקים של כולם. ואיפה אתם מרוויחים? אנחנו גובים בעצם עמלת קנייה ומחירה על כל פעולה שנעשה דרך הרשת, בין אם אתה עושה את זה בעצמך או מעתיק אנשים אחרים, במניות למשל זה 0.1%. ההשקעות שאפשר לעשות בתוך הרשת זה רק במניות, או שיש עוד דברים אחרים שאפשר להשקיע בהם? בעצם אפשר להשקיע בשווקים הגלובליים, גם במדדים הגלובליים, באינדקסים הגלובליים, בסחורות כמו כסף, זהב, נפט, במטבעות מכל מיני מדינות, ובמניות המובילות בעולם. השקנו גם לאחרונה אינדקסים חברתיים. הרעיון של אינדקס חברתי זה פשוט מדד שלוקח את הלקוחות הכי טובים ברשת, בעצם את המשקיעים הכי טובים ברשת, ואתה כלקוח יכול פשוט להשקיע במדד הזה שמעתיק את האנשים הכי טובים ברשת.